שלום לכולם. בראש ובראשונה לפרופסור דוד מנשרי, נשיא המרכז האקדמי למשפט ועסקים. לגברת יוצא מזר, מנכ"לית המרכז האקדמי למשפט ועסקים. פרופסור משה כהן מיד, כאן רשמו אותה. לא שומעים? עכשיו. שומעים אותי? להתחיל מההתחלה? לא. וגם לאפי מיכאלי חברי ולאנשי המכון לאחריות תאגידית שהם שותפים ממש נפלאים לדרך ממש מההתחלה, עוד בכל מיני מהדורות. עם אפי אני חושבת שישבתי בשבוע הראשון שלי כחברת כנסת על סוגיית המאבק בהפרטת בתי הסוהר, ובאמת יש כאן שותפות אידיאולוגית מאוד עמוקה וארוכת שנים, וזאת הזדמנות טובה להודות לכם. לפני כמה שבועות הלכה לעולמה ראש ממשלת בריטניה, מרגרט תאצ'ר. בלי שום ספק אחת המנהיגות המשפיעות ביותר וגם השנויות במחלוקת ביותר במאה ה-20. היא בלטה גם כיוון שהיא הייתה אישה בעולם של גברים, אבל גם בגלל המשנה האידיאולוגית המאוד מאוד ברורה שלה, משנה אידיאולוגית קפיטליסטית מאוד מאוד, ניאו-ליברלית בצורה מאוד מאובחנת, והיא סומנה כמי שחוללה מהפכות גדולות בכלכלה הבריטית. היא אומנם הלכה לעולמה, אבל היא השאירה מורשת אידיאולוגית מאוד מאוד מוצקה, שאקדים ואומר למי שלא מבין שאני מתנגדת לחלוטין, אני שייכת לצד השני של המתרס הכלכלית של סוציאל דמוקרטי, והשאירה גם עדת מעריצים מאוד מאוד גדולה, לרבות ראש הממשלה בנימין נתניהו, שהולך בדרכה עקב בצד אגודל. על פנם, הכהונה של תאצ'ר כראש ממשלת בריטניה עשויה להיראות מזוויות מסוימות כמו הצלחה, כי באמת כלכלת בריטניה אכן הייתה הרבה יותר יציבה בתחילת שנות ה-80 כשתאצ'ר סיימה את הכהונה שלה, מאשר בסוף שנות ה-70 כשהיא נכנסה לתפקידה ובריטניה הייתה במשבר כלכלי מאוד מאוד עמוק. אבל את המחיר הזה של ההצלחה כביכול בריטניה משלמת עד היום הזה, וזה קשור קשר מאוד מאוד ישיר לנושא שעומד בפנינו היום, והוא סוגיית הנפט והגז הטבעי והייצוא שלהם. כי בדיוק כשתאצ'ר הפכה להיות ראש ממשלה ובריטניה הייתה באותו משבר כלכלי קשה, היא גם החלה, ממש כמו שאנחנו היום, הייתה בדיוק באותו מצב, היא התחילה להפיק גז ונפט מהשדות שהתגלו בים הצפוני. והכלכלה הבריטית והתעשייה הבריטית נהנו מזרם אדיר של אנרגיה זולה. ממש האוצר ענקי עמד בפני בריטניה והיא יכלה לעשות בו מה שהיא רוצה. מאוד דומה למצב שלנו היום. שדות הגז והנפט של בריטניה היו באמת מהגדולים ביותר שהתגלו בעולם בכל הזמנים, וכמויות הנפט והגז היו עצומות בכל פני מידה לאותה תקופה. אז הם פשוט ייצאו אותם. פשוט ייצאו אותם. כמובן נהנו באופן מיידי משיתופון של מטבע זר, שבאופן טבעי אושש לכאורה את כלכלת בריטניה, וגם אני אגיד בסוגריים, אפשר לתאצ'ר לממש בצורה מאוד מאוד ברוטלית את החזון ההיפר-קפיטליסטי שלה, לרסק את האיגודים המקצועיים, לפורר את שירותי הרווחה, להגדיל פערים באופן שבריטניה לא התאוששה ממנו מעולם, בין עוני לאושר, וכן הלאה וכן הלאה, דברים מאוד מאוד מוכרים. אבל עדיין אי אפשר להתעלם מאותו שיטפון מזומנים, שנראה על פניו באותו זמן ממש נס משמיים, מתכון להצלת הכלכלה של בריטניה. אבל החגיגה הזאת נגמרה. והיום, תשימו לב, וזה מאוד קשור למה שעומד בפנינו,
היום בריטניה מייבאת דלקים יותר ממה שהיא מייצאת. אתם מבינים את ההיגיון שבזה? אותה אימפריית גז ונפט היום מייבאה יותר ממה שהיא מייצאת. בעצם חברות הגז מייצאות בזול את הגז של אזרחי בריטניה לארצות אחרות באירופה ובעולם, והם עצמם נאלצים לקנות גז יקר שמיובא במשלוחים מקטר. זה כל כך לא הגיוני. זה עולה להם, אגב, משהו כמו 40 מיליארד דולר בשנה. ואנחנו ממש ממש לא רוצים להיות שם. ממש צריך לקחת את המודל הזה ולהגיד כזאת ראה ואל תעשה. אני מביאה את הדוגמה הבריטית כדי באמת לחדד עד כמה לנו אסור להיות במקום הזה, ועד כמה גורלית ודרמטית ההחלטה של הממשלה בעניין יצוא הגז כשזה נוגע אלינו, ואצלנו זה עוד 10 מונים רלוונטי מאשר בבריטניה אפילו, בגלל שאצלנו יש את הסוגיה האסטרטגית והביטחונית. והעצמאות האנרגטית שלנו קשורה הקשר ישיר לחוסן הביטחוני שלנו. וכולנו יודעים איפה אנחנו חיים, באיזה מזרח תיכון ואיפה נמצאות נקודות הנפט. אסור לנו לאפשר ייצוא גז. בוודאי לא בשלב הזה. זה מאבק שהוא קצת קשה לעורר את תשומת הלב שלה, אליו, כי הוא מסכימות ועדת צמח. זה נשמע נורא משעמם, כן. הממשלה תתכנס ותחליט בעניין מסקנות ועדת צמח. זה ממש לא משעמם. וזה נורא נורא דרמטי. וכל מי שיושבים כאן, סטודנטים, פעילים חברתיים, צריכים להבין שהם, על כל אחד, על כל אחת ואחד מכם חלה אחריות אישית להסביר עד כמה הנושא הזה הוא דרמטי לגורלה של מדינת ישראל. ועד כמה הוא ההפך ממשעמם. אסור לנו לאפשר ייצוא גז פעם אחת כי אנחנו נחמיץ. הזדמנויות אדירות באמת שמונחות לפתחנו לעצמאות אנרגטית אמיתית, לאנרגיה זולה, לכלכלה יציבה ומשגשגת, לתעשיות שלמות שהתפתחו סביב התחום הזה. וחשוב להדגיש שיש כאן אלמנט של אי הפיכות גם. זה לא שעכשיו נחליט לייצא גז ואחר כך נתחרה. אם הרגע שמחליטים, גם נחתמים חוזים עם חברות פרטיות, וגם אז הממשלות נכנסות לתמונה. ולהתחיל להתווכח עם ממשלת קנדה, או אפילו עם הממשל בארצות הברית, זה דבר שהוא בלתי אפשר, הוא כבר הופך להיות כל כך רגיש וכל כך טעון, עד שבוודאי יש בו אלמנט דרמטי של אי הפיכות. לכן ההחלטה הנכונה צריכה להיות מוכרעת כאן ועכשיו. וגם בין היתר, כי אם באמת ייצאו את הגז החוצה, אז מדינת ישראל תפסיד את כל ההכנסות האדירות שמספרים לנו עליהן, ואת עיקר השווי הכלכלי יקרפו יצחק תשובה וכל טייקוני הגז לכיסם, מהר, כאן ועכשיו, וזה מה שהם רוצים. ואז אנחנו כל הזמן מדברים על הנחיצות של הקמת הקרן לטובת הדורות הבאים, כדי שלא נחלה במחלה ההולנדית וכדי שנשקיע בתבונה את הכסף. אנחנו נוכל לדבר עד מחר על הקרן הזאת, אבל בסוף פשוט לא יהיה כסף לשים בקרן, אם אכן זה יקרה. אז קודם כל, כמו שאמר כאן פרופסור אליה, יש כאן תביעה מיידית וראשונית, והיא להעביר את הדיון בכנסת. הדיון הוא יותר מדי דרמטי, יותר מדי גורלי, יותר מדי נוגע לעתידה של מדינת ישראל ולחייהם של האזרחים בה, מכדי שהוא ייסגר בחדר אחד בישיבה אחת. הוא חייב להיות, הוא חייב לעבור לכנסת. הכנסת שקופה. הכנסת שקופה, יש בה 120 ח"כים שעומדים לביקורת הציבור, אפשר להיכנס לכנסת, לשבת בוועדות, לראות בערוץ הכנסת מה קורה בוועדות, וזה צריך להיות דיון ציבורי עם כל הגורמים שקשורים בזה. כי ברגע הזה, ברגע הנתון הזה בזמן, הגורם הכי משפיע על הדיון הם בעלי האינטרסים. אם יש לקח ממאבק נורא מוצלח שלנו, יש לנו מודל נפלא, וזה המאבק על חלק המדינה ברווחי הגז הטבעי,
שעלה בסופו של דבר בחקיקה שנבעה משישינסקי. יש לנו פה סיפור עם תמונת ניצחון. לא גמורה, לא מוחלטת, פה תמיד צריך להתבשר, אבל תמונת ניצחון. שנבעה אך ורק ממאבק ציבורי. והתאפשרה אך ורק בגלל שהדיון הזה התקיים בכנסת בשקיפות, ולא נסגר בחדרי חדרים. הופעל לחץ על מקבלי החלטות, והופעל, והציבור בא ואמר את שלא אל מול בעלי האינטרסים, וניצחנו. ואת המודל הזה צריך לקחת ולאמץ, והדיון הזה חייב לעבור לכנסת. ושני, פשוט מאוד לפתוח מחדש את המלצות ועדת צמח, כי כמו שאמר שר האנרגיה החדש שלנו, סילבן שלום, ועדת צמח, כל הכבוד, היא לא התנ"ך. היא גם לא עשרת הדיברות שירדו מהר סיני. ועדת צמח, לפתוח אותה ולדון מחדש. מלכתחילה הדוח הזה היה שגוי מיסודו, והמטרה שלו הייתה ברורה, המטרה שלו הייתה מההתחלה להכשיר את יצוא הגז. אבל גם אם נתייחס ממש ברצינות לכל מה שכתוב בו, ובאמת נאמין בניקיון כפיים מוחלט של מי שכתבו אותו, גם אז, חודש אחרי שהדוח הזה פורסם, התברר שכל ההנחות וכל המספרים שהוא בנוי עליהן פורסים כמו, כמו מגדל קלפים. ואני קוראת מכאן לראש הממשלה ושואלת אותו, מה הלחץ? מה דחוף לך כל כך לאשר יצוא של המשאב המופלא הזה? יכול לשנות את גורלה של מדינת ישראל? מה בוער כל כך לקבל כבר עכשיו החלטה? רק גילינו את הגז וכבר אנחנו נחפזים לייצא אותו, ואני אשתמש ברטוריקה של מנכ״ל דלק אנרגיה פעמיים, אני אשתמש ברטוריקה שלו. ב-2001 זה היה נכון? ב-2001 היה ניסיון ראשון לשנות את חלק המדינה ברווחי הגז הטבעי בכנסת. הכנסת הייתה פחות שקופה, אז עוד לא היה ערוץ הכנסת. הציבור היה פחות ערני. הציבור היה ציבור אחר, הכנסת הייתה כנסת אחרת, חוקי המשחק היו אחרים. היה ניסיון כזה, אגב, הוא הגיע מהאוצר, כי זה באמת בשום שלב לא היה הגיוני, החלוקה הזאת שאופיינת למדינות עולם שלישי. ואז באו כל הלוביסטים וכל טייקוני הגז וזעקו, הצליחו לטרפד את זה. מה שהצלחנו להעביר ב-2010, הם הצליחו לטרפד ב-2001. ואז הזעקה הייתה, התרנגולת עוד לא הטילה ביצי זהב וכבר אתם רוצים לשחוט אותה? ואז 10 שנים אחרי התרנגולת כבר מטילה ביצי זהב, ואז הם באו וזעקו, הפעם שהצלחנו, התרנגולת רק התחילה להטיל ביצי זהב וכבר אתם רוצים לשחוט אותה? אז אני גם אומרת לראש הממשלה, התרנגולת רק מתחילה עכשיו להטיל את ביצי הזהב שלה, כבר אתה רוצה לשחוט אותה? חכה. למה ג'טי לא אמרה לי אותי יכולה להיות שרת האוצר? אני מנהלת את השיחה האישית. לא, רק נאום פוליטי. אז בואו נמתין כולנו 4 או 5 שנים. אתה לא בכנסת לא. נאום פיליבסטר. אז אני מציעה לראש הממשלה ולכולנו להמתין 4 או 5 שנים, לא יותר, לא 10 שנים, עד שיסתיימו חיפושי הגז, ואז נבדוק את צריכת הגז במשק, ואז נוכל לקבל החלטה מושכלת. כי לייצא את הגז כעת זה חוסר אחריות משווע. זה משקיע שהוא כמעט בלתי נתפס, וגם לא ברור למה. למה עכשיו? מה בוער? ערב הבחירות, הדיון הזה הרי כבר מתקיים, לא נולד עכשיו, בערב הבחירות לכנסת אמר שר האוצר יאיר לפיד כך, אני מצטטת: מסקנות ועדת צמח הן שגויות. עתודות הגז צריכות להיות מופנות לטובת אזרחי ישראל, לא לייצוא יקר שמשרת רק כמה טייקונים. אני מסכימה איתו. וקוראת לו פשוט לאמץ את ההחלטות של עצמו ואת העמדות של עצמו כשר אוצר. אני יודעת שזאת, ואני לא אומרת את זה בציניות, אני יודעת שזאת פגיעה קשה לתבוע מפוליטיקאים
לחשוב כמה עשרות שנים קדימה, ואני אומרת את זה בכנות. אתה עומד מול ציבור, אתה עומד מול ביקורת, אתה רוצה לייצר כאן ועכשיו תזרים מזומנים. כאן ועכשיו הצלחה שאפשר לראות בעיניים. אבל זה בדיוק מה שנדרש ממנהיגים. להסתכל על החזון, להסתכל קדימה, להסתכל כמה עשרות שנים קדימה, על עתידו של הדור הבא, ממש ככה, וסליחה על הקלישאה. ולכן הדיון הזה הוא כל כך כל כך חשוב וכל כך כל כך דרמטי, אז אני מציעה, בואו נלמד מהדוגמה של בריטניה. בואו לא נשתקר מהעדים של הגז. נזכור שהעדים האלה מתנדפים. ולמדינה, אני חייבת להגיד לכם, זה הרבה יותר חמור מאשר לבן אדם אחד פרטי להתעורר בלילה שאחרי עם הנגובר מאוד מאוד קשה, וגם לגלות שכייסו לנו את הארנק. אז תודה רבה ובהצלחה במערכה.